Hello, bonjour, bonjour, d'accord. D'accord, c'est un cours virtuel, c'est un cours spécial. Aujourd'hui, nous allons apprendre une technique que vous allez utiliser beaucoup dans le cours. Aujourd'hui, nous allons apprendre comment on peut obtenir un corps sexy, correct, un gazou droit dans les angles, mais les amis, le gazou droit est la chose qui est le plus importante dans le sport aujourd'hui. Les filles, vous voulez obtenir un corps puissant, vous voulez obtenir un corps qui dégage quelque chose. Aujourd'hui, nous allons apprendre comment obtenir un corps ישר, ונלמד טכניקה איך לעגל פוני יפה במסגרת. אוקיי? הטכניקה שנלמד היום אתם תשתמשו בה המון אצלכם במספרה. הרבה בנות גוזרות פוני לבד בבית. היום אנחנו נלמד איך אנחנו מפסיקים עם זה, ואנחנו מלמדים את הלקוחה לבוא כל חודש אלינו למספרה לרענן את הלוק החדש. אז זהו הוטל שלנו, נתקדם אלינו היום שיער. חברים, אתם הולכים להשתמש המון בטכניקה הזאת. אנחנו פעם ראשונה חושפים איך לקבל מראה חלק ישר ברגע. לא עוד תספורת ארוכה ולא עוד לבדוק את עצמנו באורחים. היום בפעם הראשונה אנחנו מלמדים את הסוד מאיפה להתחיל תספורת ישרה, איך אנחנו מסיימים, והכי חשוב, איך אנחנו מקבלים פוני מעוגל, רך וסקסי. אז תהנו מהשיעור, זה הולך להיות שיעור מאוד מעניין. היום אנחנו נדגים טכניקה שהיא מאוד מאוד מבוקשת במספרה. יהיו הרבה בנות שלא תמיד ירצו שנשתולל להם על השיער. הדירוגים, המטורפים, הקצרים, לא ידברו עליהם בכלל. אנחנו נדגים לך, אנחנו יכולים לקבל מראה שהוא מאוד קלאסי, ישר, מדליק, יש לו הרבה כוח. אני רוצה שתצלמו את הטכניקה שאנחנו משתמשים בה, כי היא תעשה לכם חיים קלים במספרה. מעבר למראה הזה של הישר עם העוצמה, אנחנו נדגים איך עם כל הישר הזה אנחנו מכניסים קצת רכות לתספורת. אנחנו נלמד איך אנחנו נקבל מראה מעוגל יפה במסגרת של הפנים. אז הטכניקה הזאת תעזור לכם לעשות חיים קלים במספרה, גם לכם וגם ללקוחות שלכם. יש הרבה לקוחות שמאוד אוהבות את הפוני הישר. דרך אגב, הפוני הישר זה הפוני שהכי קשה למכור במספרה, יש הרבה בנות שמפחדות ממנו. אם אנחנו נלמד אותם ואנחנו בעצמנו ניקח אותם לשם, בדרך הכי יפה, חברים, אני מבטיח לכם, יש לכם לקוחה קבועה שהיא פעם בחודש במספרה. אז ככה, לפני שאנחנו מתחילים את התספורת, יש כמה דברים שחשוב מאוד לדבר עליהם. אני רוצה שלפני שכל פעם שאנחנו מרימים את המספריים ומתחילים לגזור, מאוד חשוב לי שאנחנו נקרא את הלקוחה שלנו. חשוב לי שאנחנו נראה מה הנתונים שהגיע איתם למספרה. אוקיי, למה אני מתכוון? אני מתכוון לאורך של השיער, לתנועה שלו, לאורך של הפוני. דרך אגב, אם זה פוני שהיא גזרה לבד בבית, אתם לא יודעים כמה היא תשמח אם אתם תספרו לה את זה, שזה נראה כמו פוני שהיא גזרה לבד בבית. היא תגיד, איזה יופי, איזה מקצוע, נועלה עליי. אבל הרעיון הוא ממש לדבר על הכל, זה הזמן. תרגישו פתוחים לדבר עם הלקוחה על הכל. היום אני הולך לקחת אותך ל-X, היום אנחנו נעשה Y, כאילו תדברו על הכל. זה הזמן, לפני שאתם גוזרים. זה, דרך אגב, זה נותן תחושה של ביטחון בזמן שיושבת אצלכם בכיסא. אז במקרה של חברה שלנו היום, אנחנו נרענן את הקצוות. אתם זוכרים, המראה שאנחנו מקבלים הוא ישר, אנחנו לא נשתוללים דירוגים, ואני רוצה שנקבל גם מסגרת יפה ורקה מסביב לפנים. אחרי שאנחנו רואים את התוצאה ויודעים מה אנחנו הולכים לעשות, אנחנו יכולים להושיב את הכוחה ולהתחיל את התספורת. אז זאת אומרת, אנחנו מתחילים את התספורת שלנו. מאוד חשוב תמיד שאנחנו נראה מה האורך של השיער מקדימה. אותו דבר, אנחנו גם ניקח את השיער מאחורה ונחבר לשם. יהיו מצבים אתם תראו לקוחות שמגיעות עם שיער ממש מדורג מקדימה. או יותר דליל. בסדר? אבל מאוד חשוב, לפני שאתם מתחילים תספורת ישרה, אתם תמיד משווים את האורך מאחורה לאורך מקדימה. אוקיי? ואז אנחנו מחליטים מה הגובה שאנחנו רוצים. זה יכול להיות גבוה יותר, זה יכול להיות נמוך יותר. בסדר? הכל בהתאם לכמה השיער יבש, כמה הוא שרוף בקצוות, הכל בהתאם גם לצורות של הלקוחה ושלנו. אוקיי, אנחנו מחליטים האורך שאנחנו רוצים, אבל לפני כן תמיד משווים את האורך של הצדדים לאורך של השיער מאחורה. אחרי שצילמנו את האורך שאנחנו רוצים, אנחנו מתחילים. אז ככה, חברים, הכלים שאנחנו נשתמש בהם היום זה מסרק ומספריים. לא תמיד צריך לגעת בקליפסים, לא תמיד צריך לגעת בכל מיני חומרים שיעקבו לנו את הדיספורט. אתם זוכרים, אנחנו לומדים איך אנחנו מקצרים את הזמנים במספרה, מגיעים למקסימום תוצאה. אוקיי? אז בדרך כלל בדיספורות ישרות, אני מאוד ממליץ לכם להתחיל מהחלק הקדמי.
אוקיי, מהחלק הקדמי אנחנו מחליטים מה האורך שאנחנו רוצים. אחרי שהחלטנו מה האורך שאנחנו רוצים מקדימה, אנחנו נביא את כל השיער מאחורה ונחבר את זה יפה. דרך אגב, אני מאוד אוהב אצלי בסלון לגזור את השיער מקדימה שהשיער בפרופיל. בסדר, אז אני רוצה שתבקשו מהלקוחה שהיא מסתפרת וסובב את השיער לצד, לאחד הצדדים. אנחנו גוזרים את החלק הימני, אז הראש הולך שמאלה. אתם תראו שהראש הולך שמאלה וכל השיער שלה בפרופיל, יהיה לכם הרבה יותר קל לגזור את האורך. אוקיי, תחשבו, עכשיו תדמיינו שהשיער שלה מול המראה, הפנים מול המראה והשיער מונח בצדדים. לא יהיה לכם נוח עם האצבעות. זה לא נוח, זה אזורים שלא נעים לעבוד לאדם עם הידיים, ללקוחות לא נעים, לכם לא נעים. בסדר? אז כל השיער הולך, כל הראש הולך לאחד הצדדים, ואנחנו עובדים על משטח נקי. אני רוצה שתתקרבו אליי ותראו מאיפה אני מתחיל. חברים, עוד טיפ קטן שמאוד חשוב לצלם אותו. תמיד לפני שאנחנו מתחילים לגזור, אנחנו מסרקים את השיער בהתאם לשביל שהלקוחה מסתובבת איתו ביום יום. אם השיער שלו הולך לצד, אז אנחנו מסרקים הכל הצידה ומתחילים לגזור. אם היא הולכת עם שביל באמצע ופוני יפה, אנחנו מסרקים אותו בהתאם לצמיחה ובהתאם לנוחות היומיומית שלה, ואז מתחילים לגזור. אני רוצה שתמיד נתרגל לגזור שהשיער רטוב. אל תתפתו לגזור על שיער יבש, זה ייקח לכם הרבה יותר זמן. כשהשיער רטוב, גם הסירוק הוא הרבה יותר נקי, כל השיער מסתרק ואתם תקבלו שיער מתוח על האצבעות. אתם תעשו את זה על יבש, יהיו אזורים שהשיער יתרומם, יהיו אזורים, אתם לא תקבלו שיער אחיד על האצבעות. אוקיי? אנחנו נסרק את השיער. אנחנו עוצרים באזור שאנחנו רוצים ומתחילים לגזור. אני רוצה שתתקרבו אליי, תראו את זה מקרוב. אז זה האורך שאנחנו רוצים, ואני רוצה שנגזור את זה לא בפעם אחת, אנחנו תמיד גוזרים את זה במשולשים קטנים לאט לאט. אל תתפתו להמשיך לגזור עד הסוף, בשביל לא להיחתך עם המספריים. מסיימים וממשיכים לקבוצה הבאה. תשתדלו לעשות את הדבר הזה בכמה שיותר סגירות של המספריים. שורשים קטנים לאט לאט להתקדם. סיימנו את הקבוצה, משחררים ועוברים לקבוצה הבאה. חברים, החלק של הסירוק הוא מאוד חשוב. נשתדל לסרק כמה שיותר, נמקם את הקבוצת שיער על האצבעות ונמשיך. מאוד חשוב בחלק הזה לא למהר. ככל שאתם תשקיעו בחלק הזה, אתם תקבלו תוצאות יפות, התספורת שלכם תהיה מאוד קצרה, מאוד זריזה ומאוד לעניין. שימו לב מה קיבלנו. התחלנו מהאזורים של הצדדים ושילבנו אותם לחלק האחורי. אנחנו רוצים לבדוק את עצמנו, אני רוצה שנהפוך את המסרק שלנו, אנחנו עכשיו לא נעבוד עם האזורים הרחבים, אנחנו נעבוד עם המסרק באזורים שהוא יותר צפוף. ואנחנו נבדוק את עצמנו שוב פעם. אנחנו נסרק את כל השיער, אבל הפעם אנחנו נעשה את זה הפוך. נתחיל מהסוף להתחלה. שימו לב, אתם רואים כמה קצרים שיוצאים, ארוכים יותר שיוצאים החוצה? זה בגלל שעבדתי עם האזור הצפוף וקיבלתי סירוק הרבה יותר אחיד. חברים, מאוד חשוב שאנחנו גוזרים את השיער. תמיד אנחנו גוזרים אותו בשיטה כזאת. לא להתפתות לעבוד בשיטות אחרות, כי כל שיטה אחרת תרים לכם את השיער למעלה. לא לעבוד בשיטות כאלה. שימו לב מה קורה ליד שלי. כל היד שלי פה מקופלת ומאוד לא נוח לי לעבוד בשיטה הזאת. אני רוצה שתמיד אנחנו מחזיקים קבוצה, והמספריים מגיעות מכאן. שימו לב ליד שלי הכי ממוקמת. חברים, אחרי שעשינו את אותו דבר מאחורה קדימה, אנחנו בודקים את עצמנו, אנחנו
אנחנו נסרק את השיער ונשאיר אותו לפי הנפילה הטבעית, בלי אצבעות. אנחנו אוהבים את התוצאה, אנחנו נעשה את אותו דבר בצד השני. אז ככה, אבל לפני שאנחנו עוברים לצד השני, אנחנו מסרקים את כל השיער קדימה ובודקים את הפרופורציות שלנו. אנחנו רואים את האורך שאנחנו רוצים להוריד, אנחנו יכולים להמשיך. חברים, בשלב הזה אנחנו שוב פעם, מאוד חשוב שנשקיע בסירוק. השיער מתוח יפה, ואנחנו יכולים להתחיל. זוכרים, אנחנו מתחילים מהחלק שהמסרק רחב יותר. אנחנו ממקימים את השיער באצבעות, וגוזרים מצד ימין לצד שמאל. חשוב להשתקפידו, לא לגזור הכל במכה אחת. סיימנו עם החלק הקדמי, אנחנו נתקדם לאט לאט אחורה. טיפה לצד. אחרי שגזרנו את כל הקבוצה, אני רוצה שנעשה את אותו דבר הפוך. אנחנו נסרק מאחורה, קדימה. חברים, החלק הזה הוא מאוד מאוד חשוב. תשקיעו בו, אתם תקבלו תוצאות ברגע. אם הגזירה תתבצע כמו שצריך, אתם לא תצטרכו לעשות את זה כמה פעמים. פעם אחת, והתספורת שלכם נראית פגז. סיימנו, אנחנו בודקים את עצמנו עם הנפילה הטבעית של השיער. חברים, זה אמנם קווים ישרים, אבל תתפלו כמה שזה קשה להגיע לתוצאות מושלמות בשיער ישר. רואים שהנפילה יפה? אנחנו עכשיו נביא את שתי השיער משתי הצדדים קדימה ונבדוק את עצמנו. יופי חברים, אחרי שסיימנו ליצור את השיער מהצדדים, אנחנו בודקים את עצמנו. אוקיי, אנחנו בודקים שיש לנו פרופורציה יפה משתי הצדדים. אוקיי, אז אני רוצה שהלקוחה תשב מול המראה, תסתכלו על זה ביחד. דרך אגב, בשלב הזה מאוד חשוב שתסתכלו לאן העיניים של הלקוחה שלכם הולכות. העיניים שלה יספרו לכם איזה צד טיפונת ארוך יותר, איזה צד קצר יותר. אתם תדעו איפה אתם צריכים לתת עוד טאץ' קטן. בסדר? אם אתם רואים לנכון לגזור שהלקוחה עומדת, אז כן, אפשר לגזור שהלקוחה עומדת, לא קרה כלום. תיצרו כמה שיותר מצב נוח לכם לגזור על מנת לקבל תוצאות יפות. אחרי שבדקנו פרופורציה יפה בשיער, בסדר? אנחנו מגיעים לחלק הקדמי. בסדר? בחלק הקדמי זה החלק הכי חשוב. בסדר? אז לפני שאנחנו גוזרים את החלק הקדמי, אנחנו שוב פעם נשקיע בסירוק ונראה איך השיער נופל בצורה טבעית יפה. אז בואו תתקרבו אליי. ככה חברים, מאיפה אנחנו יודעים מאיפה הפוני מתחיל? בדרך כלל הפוני, אתם יכולים לבחור אותו כמה הוא יהיה עבה, מלא, רחב. בסדר, אני רוצה שתקחו בחשבון שפוני אפשר למשוך עד לנקודה הכי גבוהה בקרקפת. אוקיי, אתם תרצו אותו עבה יותר, אתם יכולים ללכת איתו יותר אחורה. תרצו אותו דק יותר, אנחנו נעשה אותו יותר קדימה. אוקיי, אנחנו נסרק את השיער, נראה איך הוא נופל. שימו לב מה קורה פה, השיער ממש מציק בעיניים. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו גם נרחיב את הפוני טיפה בשביל לחשוף את העיניים. אנחנו נתחיל מהחלק הכי גבוה שלנו ונוריד משולשים משתי הצדדים. בואו נראה את זה מקרוב. אנחנו נפתח את המשולש הראשון שלנו ובשאר השיער אנחנו נסרק אחור. מאוד חשוב שנעבוד עם שבילים נקיים על מנת לקבל פוני מושלם. אם צריך, תבודדו את כל הקבוצה מסביב לעובר. אנחנו נעשה את אותו דבר בצד השני. אנחנו נחזיק את האזור שאנחנו רוצים להוריד ממנו את השביל ונגלוש לצד. אותו דבר, אנחנו נפריד את הקבוצה האחורית אחורה.
וניקח את הקבוצה מאחורי האוזן, על מנת שיהיה לנו נוח לעבוד אך ורק על הפוני. ככה חברים, זוכרים מה רצינו? רצינו לרכך טיפה את המראה. אז מה שאנחנו עכשיו נדים, איך אנחנו מקבלים פוני יפה ומעגלים אותו מהצדדים ברגע אחד. אז אני רוצה שתתקרבו אליי, תצלמו את הטכניקה, הטכניקה מאוד מאוד יפה. בואו נראה את זה מקרוב. אז ככה חברים, הטכניקה היא מאוד פשוטה, אני רוצה שתסרקו את כל השיער קדימה. אנחנו מחזיקים את כל הקבוצה של הפוני ביד ימין. אוקיי, אם אתם ימינים, מחזיקים אותה ביד ימין. הטכניקה אומרת כזה דבר, אנחנו הופכים את השיער, מחליפים ידיים, מסובבים בחזרה. מה שקיבלנו, אנחנו יכולים לגזור. טכניקה פשוטה. אנחנו מרימים את כל הקבוצה, רוצה שנחזיק אותה ביד. ככה חברים, אני מסרק עם יד ימין, נכון? בדרך כלל מה הדבר הראשון שאנחנו עושים? אנחנו מחזיקים את הקבוצה עם יד שמאל, נכון? בשלב הזה, אנחנו מחליפים ידיים. יד ימין, מחזיקה את הקבוצה. כשהחזקתי את הקבוצה, אני מסובב אותה כלפי מעלה. מה שאנחנו נעשה בצד הבא, בשלב הבא, נחליף ידיים ונסובב אותה שוב פעם. שימו לב מה קורה. בדרך כלל אנחנו גוזרים את השיער על האצבעות. אם אנחנו נגזור על האצבעות, מה שאנחנו נקבל זה פוני ישר. אנחנו לא רוצים פוני ישר. אנחנו מחליפים ידיים. אם אנחנו ימניים, אנחנו מחזיקים את הקבוצה ביד ימין. אנחנו מסובבים את הקבוצה כלפי מעלה, מחליפים ידיים ומסובבים אותה שוב פעם. שימו לב מה קרה שסיבבתי שוב פעם, הצדדים נהיו יותר ארוכים והאורך באמצע נשאר אותו דבר. כל השיער שמגיע מהאמצע הוא נשאר אותו דבר. הצדדים בגלל הסיבוב שעשינו נהיו יותר ארוכים. אם אנחנו עכשיו ניקח את כל הקבוצה הזאת ונגזור אותה ישר, מה שאנחנו נקבל זה פוני ישר ומעוגל מהצדדים. אוקיי, המטרה שלנו זה ליצור מראה רך ולא מראה שגזור לבד בבית. בואו נראה את זה עם המספריים. אוקיי, זה מה שאנחנו עושים בדרך כלל, נכון? אם אנחנו ימניים, אמרנו שאנחנו מחליפים ידיים. אנחנו מחזיקים את הקבוצה, מסובבים אותה, מחליפים ידיים ומסובבים אותה שוב פעם. עכשיו אם אנחנו רוצים את הפוני ארוך יותר על הגבות, אנחנו יכולים פשוט למשוך את זה כלפי מטה. אני רוצה שתזכרו תמיד, כשאתם גוזרים פוני, אנחנו תמיד מתחילים ארוך יותר. לקצר יותר תמיד אפשר. לא לגזור ישר קצר, אחרי זה אי אפשר להאריך אותו שוב פעם. אתם רוצים את זה יותר נמוך, פשוט למשוך את הידיים למטה. ואנחנו יכולים לגזור. שוב פעם, תגזרו במשולשים קטנים, אתם לא יודעים כמה זה כיף, כמה שאתם תקבלו קווים ישרים. שימו לב מה יקרה עכשיו שאני אשחרר את הקבוצה. בואו נראה. תראו מה קורה? השיער מתעגל יפה מהצדדים. אנחנו עכשיו נעשה את אותו דבר, אבל אנחנו נרים את זה עוד טיפה למעלה. אנחנו מחליפים ידיים, מקמים את הקבוצה, מסובבים, מחליפים ידיים ומסובבים בחזרה. אנחנו יורדים טיפה למטה וממשיכים לגזור. בואו נראה מה קיבלנו. קיבלנו מראה שהוא הרבה יותר רך בצדדים.
יהיה לנו הרבה יותר קל לשלב פוני כזה בתספורת ארוכה. בסדר? אז אני רוצה שתמיד תשתמשו בטכניקה הזאת. אתם רואים, אתם מזהים לקוחה עם פוני כבד כזה, שהוא לא משתלב בפרונט עם שער השיער, תמליצו לה על הפוני הזה. אני מבטיח לכם לקוחה שפעם בחודש תבוא לסדר את הפוני ולרענן אותו שהוא יישב קצצה. עוד טיפ קטן לפני שאנחנו ממשיכים, אני רוצה שאתם גוזרים פוני, תמיד תמיד תתחילו איתו בארוך. לקצר אותו תמיד אפשר, אז אנחנו נעשה מקסימום שוב פעם את הטוויסט, נחליף ידיים, נסובב ונגזור. עכשיו דרך אגב, עכשיו כמו שאתם רואים את השיער הוא עדיין רטוב. קחו בחשבון, אחרי שאנחנו נייבש את השיער, תמיד השיער מתרומם בכמה מילימטרים. אוקיי, אז תמיד תשאירו אותו קצת יותר ארוך שהוא רטוב, אחרי הייבוש אתם תראו שהוא יושב בדיוק באזורים שאתם מחפשים. בשלב הבא אנחנו נייבש את השיער לגמרי, אנחנו נחליק אותו ונעשה פינישים אחרונים בסוף. אחרי שסיימנו את הפן שלנו, אנחנו נעבור לשלב של החיבורים של התספורת. אנחנו נחבר את הפוני היפה שיצרנו לאורכים בשיער. יש משהו מאוד חשוב, בגלל שאנחנו מתקדמים לחיבורים שאני רוצה לשים עליו דגש. אתם יכולים להיות הספרים הכי טובים בעולם, אבל לא תמיד זה מספיק. לקוחות תמיד תמיד יחפשו משהו שהוא מעבר. הספר הכי טוב, אם הוא לא יודע לעשות פן יפה ולהשקיע באיך להושיב את השיער עם מלא ברק, התספורת שלו לא שווה כלום. אז אני רוצה שתתמקדו כשאתם עושים פן שהפן מושלם. זה חלק לא פחות חשוב מהתספורת. גם התספורת הכי יפה, הפן חייב לשבת פיצוץ עם מלא מלא ברק. בסדר? אז אנחנו עושים פן יפה, משקיעים, מקבלים פן מלא ברק ומתקדמים לשלב הבא. אז בואו תתקרבו אליי, תראו איך אני מחבר יפה את הפוני לשער השיער. אז ככה, אחרי שהגענו יפה את הפוני, ויש לנו אורך יפה בשיער, אנחנו נתמקד לשלב את זה יפה עם השיער הארוך. אבל אם לשלב את זה, זה לא לבוא ולהמשיך לגזור את השיער בצורה מעוגלת, ממש לא. זה רק לתת נגיעות קטנות, קלות, אך ורק באזורים האלה שזה ישתלב יפה. אוקיי, אז איך אנחנו מחזיקים את המספריים? כי איך להחזיק את המספריים זה החלק הכי חשוב. אוקיי? אנחנו נרים את המספריים. כמה שיותר גבוה, כמה שיותר גבוה עם הנפילה הטבעית של השיער, ואנחנו נגזור בצורה כזאת. בואו תראו את זה על יבש, אני גוזר בצורה כזאת עד למטה. אנחנו לא נגזור בצורה כזאת כי מה שיקרה אנחנו ניכנס לתוך השיער. אנחנו מרימים את המספריים וגוזרים כמה שיותר למטה. קיבלתי, השיער משתלב בצורה רכה עד לחלק הכי ארוך. ולהרים את המספריים כמה שיותר גבוה. ככל שתישארו באותה זווית של השיער, תקבלו תוצאה הרבה יותר יפה. עוזרים במשולשים קטנים, כל פעם סוגרים, פותחים עד למטה. חברים, אתם לא יודעים כמה זה כיף, שיער בריא, שיער אחרי תספורת, המגע שלו הכי נעים. אז לא לפחד, אנחנו לא גוזרים, אנחנו רק מלטשים את השיער. כמו קיבלנו? חברים, אנחנו רגע לפני הסוף. זוכרים מה אמרנו תמיד?
מאוד חשוב גם בשביל הלקוחה וגם בשבילנו. זה לבדוק את עצמנו לפני שאנחנו מורידים את החלוק. בסדר? אז אם השיער יושב יפה, אין צורך אפילו להכניס ידיים. בסדר? אני רוצה שתסתכלו על השיער ותיתנו טאצ'ים אחרונים במספריים. זוכרים? גם אם לא בשביל עצמנו, בשביל הלקוחה זה עושה את העבודה. אז בואו נתקרב, נראה איך אני נותן טאצ' אחרון בקצוות. איזה כיף לך להתחתן. מצוין. אז ככה חברים, השלב הבא זה השלב שאנחנו מורידים את החלוק. זה הזמן הכי טוב למחמאות, תשתמשו בזמן הזה, תפרגנו ללקוחה, וואו, איזה תספורת מדהימה, זה בדיוק מה שהיא צריכה לשמוע. אתם לא מבינים כמה שזה כיף. אתם תתחילו להחמיא ללקוחות למספרה, אתם תראו שאתם מתרגלים לזה וזה כיף ואתם משתמשים בזה כל הזמן. תפרגנו מלא ללקוחות. דרך אגב, בזמן הזה זה זמן טוב גם לצייד אותה במידע הבא. אנחנו רוצים שהיא תבוא אלינו עוד חודש, זה הזמן להגיד לה, נתראה חודש הבא. בסדר, הלקוחות לא יודעות מתי לחזור לתספורת. אם לא תגידו להם מתי לחזור, אם לא תקבעו להם תור ביומן, הם לא יהיו שם. בסדר, אם אתם רואים נכון שאת הפועל צריך לרענן עוד חודש, אז תזמינו אותה לעוד חודש. אם רואים נכון לרענן את הספורט עוד שלושה חודשים, היא חייבת לדעת את כל הדברים האלה. אז אני מקווה שנהנתם, ונתראה בקורס הבא.